טוב רגע, אני מוכן. רואים. טוב. כן, רגע, אתה יכול להראות לי איך זה ייראה, האורך הזה? יש לך איזה קטלוג? לא, אני לא יודע. לא, אין לי לקצוץ. לקצוץ אין? לא, אבל אני אראה לך, זה הכי ארוך. אוקיי. ואני ארד בהדרגה מקסימום. סבבה. בוא, יש לי סבבה. זה הכי ארוך בקצוץ. אתה רואה? האמת שאני לא רואה, זה בצדדים. ומאחורה אני רוצה לעשות כזה מדורג, לא פעם בבום כזה. מה זאת אומרת מאחורה? מאחורה שזה לא יהיה כזה מדרגה. לא מדרגה, אנחנו עושים שזה יהיה על הכי ארוך, נכון? כן, קודם כל השיער... כל השיער יורד עם הכי ארוך. זה מה שאתה רוצה, נכון? כן. לא יהיה מדרגה, למה שיהיה מדרגה? לא יודע. אין מדרגה. זה הכל אותו אורך. מה? זה הכל אותו אורך, זה לא יכול להיות מדרגה בחיים. נכון. לא, מאחורה כאילו. גם מאחורה גם אתה מדבר פה על החלק הזה שלא יהיה פה פס? אחר כך. עכשיו, אתה רוצה את האורך הזה או שאתה רוצה יותר קצר? אני צריך לבדוק מקדימה, כאילו מלמעלה. מלמעלה? כן. רגע. וצדם. וואה. אני בפנים? נראה שזה יותר קצר. לא, יותר קצר. כן? זה מוזר. אף פעם לא היה לי כזה, נכון? לא. מה שאני מכיר אותך. וואו. אני מכיר אותך די הרבה. נראה לי שזהו, להשאיר את זה ככה. זה האורך? כן. רק מאחור אתה רוצה שזה יהיה כזה מגולח. רגע, קודם כל את הכל ואז... וואו. אצלי מצוין. הייתה לי עכשיו מתכונת בהיסטוריה, סיימתי עם זה עד הבגרות. הייתה לי עכשיו מתכונת בהיסטוריה, סיימתי עד הבגרות. סיימת? עד הבגרות. עוד שנה חוץ מזה, לא? מה? עוד שנה יש חוץ מזה. לא. אין לכם עוד שנה? השנה אני מסיים. אתה מסיים הכל? די. איך יכול להיות? תקדימו? לא, כולם מסיימים בי"א בעצם. לא, בעצם לא, אין לי מושג. י"ב חייבים לעשות. סיימנו כי פשוט סיימנו את החומר שאנחנו צריכים. עשינו בי' בגרות ובי"א בגרות. כן? עכשיו מה זאת אומרת? אתם לא הולכים ללמוד? אז מה תעשה שנה? לא יהיה לי היסטוריה. להיסטוריה אתה סיימת. כן. הייתי בטוח שיש לך גם את כל י"ב אתה סיימת. לא. שאלת אותי לרגע, אמרתי איפה זה קיים? למרות שזה הגיוני. לא הגיוני בכלל. לא נראה לי שיש מקום עוד שם. יכול להיות. יש תלמידים שיקרו לאוניברסיטה בגיצה. אז מה? מתנהג כמו איזה מוסלמי יותר מיליון דולר. שומעים מה שאני אומר? מה? נראה לי. כן, אז תמחק את הפסקול, תעשה את זה סרט אימון. שיר, אתה לומד אומנות, נכון? כן. סרטים או... סרטים. אפשר להמציא חזרה, לגלות חזרה. סרט אילם. אמא של הכלה הייתה עם סרטה. הרי מה הקטע? אתה זוכר את הקטע שהיה? מה? אתה ראית סרטים ממי? כן, בטח. אתה זוכר את שרלי צ'פלין? בטח. שרלי צ'פלין, סרטים, מה הם מצחיק? התנועות שלו. הסלפסטיק, בדיוק. גם לא היה איזה שמאלות, אשתי עושה לשמנות, למלאות, אתה יודע, למרוקאים, המלאות האלה,
איזה מפוחים, איזה דברים, ודאי. יש לי פה שוונץ ליד האוזן הימין. פה אתה רוצה יותר קצר או שזה... לא, זה בדיוק. ומאחורה אתה רוצה רק את הדירוג הזה, כן. למה? כאילו היא לא שייכת. מה זאת אומרת? אתה לא רואה טוב, אבל רוקדת, זה לא כלום. לא, זה לא אופי של לעשות אותך. זה אופי שאתה שרואה את כולם לבושים וחתיכים ושמאלות וזה. מה אני צריך להגיד לך? מה 10 שקל אם צריכה רואים את הפולים של הבן אדם, זהו. ביסתו בא עם תפילה, יש פה כמה מלך. אוקיי, אשתו של דוד, של קובי. מגניב. קבע לי כזה של פעם, של 3, 4, 5 שנים, שחורה עם כתפיות. זה הילה רגילה, העבודה לא הולכים לצרות כאלה. רואים אותך, זה רחב, כן. אני נראה שמן? האמת שאני לא רואה כלום, אני רואה רק קצת. אחר כך אתה תראה לי אם אני נראה שמן. אם אני לא נראה שמן, אז תכניס אותי. איפה שמונה חומתים, כמו לי בא לעזור לה ללמוד את הסמלה, כאילו, אורך וזה, כאילו, לא ככה, סמלת טבע, לא שרבולים וזה. תראה לי רגע את מאחורה? שנייה, לא מסודר. כל סימן 25,000. כן, היא עשתה ללמוד את הסמלה. להבין את זה קצת בעיה, זה להבין את ההפקה לקלה. טוב, לא להשתסם. להבין את ההפקה לקלה. מה קרה? לא, אני יכול לקראת. וחברתי עשתה 2 שמאלות לעצמה. למה נתקעת? אתה יודע, הצד שלה. עם החצאים. תראה לי רגע את האחורה, אני רוצה לראות את זה שנייה, רגע. שנייה אחת. אני לא יכול לראות לך מאחורה, בסביבה פשוטה. אני לא סיימתי. רגע, שנייה, רק לראות מאחורה אם זה יותר מדי קצר או יותר מדי למעלה או משהו. לא, שנייה אחת, אני חייב לסדר בשביל לראות לך את זה. לגיטימי? אתה רואה שיותר מדי. גם אני אראה, גם אני אספר לך. לא אמרת? לא, אני רוצה כאילו, אבל שלא... לא, רגע, חכה, לפני. חכה, צ'יקו. רגע. פעם קראתי לך צ'יקו, לא? פעם, זהו? באמת? למה? למה? כי השם שלי הוא משה באורגן. נו, אבל בסדר, אתה זה לא... קיבלת את זה, לא? כן. תכניס את זה גם לסרט שלך. סרט של בן אדם, מופיע השם שלי. מה? גדי קוראים לך? כן. נכון. זה השם שלך, אתה לא... עכשיו, כל החיים שלך מתנהלים לפי האותיות האלה. ג' ד' י'. נכון. עכשיו, אם אני משנה לך משהו בחיים, כן. בדרך השם, משנה לך את השם, אני יכול לשנות לך את כל החיים. ואני, זה מורגש, אני אגיד לך גם למה, זה פשוטה. כשאני קראתי צ'יקו, הייתי ממש מתנהג כמו ילד קטן. התחלתי לקרוא לעצמנו שזה לא במכה אחת כמובן. כן. מה, ופשוט אתה לא מסכים? לא מסכים כי זה לא חוזרים אחר אף פעם. זה לא עניין של פרציב. כן. זה לא עניין של... יש משהו שהוא טוב לבן אדם, צריך לחיות איתו. שיש לך הרבה אנשים, מתנגש בזה? כן. אם מתנגש בזה, כי לא מגישים אותו. מתנגשים בכל מיני נגיד, שאני לך את השם. מתנגש בדברים שהם לא יהיו, זה כמו ששירים לך את הגלגל. בדיוק ככה, השם של בן אדם, זה המזל שלו, זה החיים שלו מתנהלים לפי זה הכל. הוא לא יודע את זה. רגע, אז אתה,
זה לפי איזה כאילו, משהו שקראת? יהדות? לא, זה כאילו כמו כל מיני... לא, מה שהם קוראים זה מהיהדות. כאילו, אתה יכול לקרוא כל מיני תורות של כל מיני עמים וכל מיני זה, תפתח ביהדות יש לך את זה תואם. אני גם בעולם מאוד מאמין, גם שם השבת. ואני גם, תשמע, שיניתי לעצמי קצת אורח חיים. דרך זה. אני התחלתי לקרוא לעצמי משה, התחלתי להתנהג באמת בצורה כמו משה. לפני 10 שנים, 12 שנה שקראו לי בשם צ'יקו. ילד, מפגר, וכן, אני מסתכל על ה... רגע, יש פה שוונצים? פגר. אני לא אגיד לך שבן אדם נגמר לי כל השמחת חיים ואני רק רציני, יש לי את הקטעים שאני גם רציני, יש לי את הקטעים שאני מצחיק יותר מהרבה דברים אחרים, אבל לרוב אני לוקח את החיים שלי יותר ברצינות, זה מאוד חשוב לי. היום החיים נראים לי קצת אחרת ממה שאני... נראו לך פעם? נראו לי פעם, ואני מאמין שזה מאוד בעקבות השינוי הזה. כי אני לא ראיתי שינוי אחרים חוקים. לא יודע כמה זמן אתה מכיר אותי, אבל שיניתי צורה, הייתי שמן כמו בטטה, באמת. אני לא זוכר. וואו, כי אתה היית ילד, שאתה הכרת אותי. הייתי שמן כמו בלון, הייתי מעשן כבד. באמת? כן, מעשן כבד, 1.5 ליום. יום, כל יום 1.5, מינימום. וואו. לא הייתי... לא אכפת לי מה קורה, מה יקרה, מה היה, אתה יודע, חי את החיים מעשן. כן. וכשדווקא שיניתי לעצמי את העניינים האלה, אז נכנסתי גם לשינוי שם. כאילו לחזור, זה לא שינוי אלא חזרה לשם המקורי. ואז האורח חיים שלי השתנה. אני מוצא את עצמי היום, בסופו של דבר, הרבה דברים אחרים, עכשיו לא חשבתי עליהם. וזה לא מכוח הנסיבות. התבגרת, כי גם אז הייתי יחסית גדול. הייתי בן 30, והיום אני בן 40. אז זה לא משהו שאני לא... לקחתי כוס, שמתי מים את הכוס. אני ואבא שלו מתחילים לכוס. אני אגיד לך, באה אחותו, לקחה את הכוס, שמה לי נעל. בעיקרון אני מסתכל על החיים היום בצורה שונה. רציתי לתת לו בביתה בננה, איך לא... חי חיים אחרים לגמרי, מה שחיים כוח חיים. אני רק יכול לענות לאלוהים, בסך הכל מבחינתי זה קרש ההצלה שלי. אני מסתכל על החיים בכלל, אז הייתי מבולבל. לצערי, אני לא מאמין. יש לך צער מאוד גדול שאתה לא מאמין? טוב שאתה אומר לצערי. זה כן, זה באמת צערי. תראה. מה זה הדבר הזה? לאחור. באמת? בקטנה, לא הולך על הפנים. לא ידעתי מה זה הדבר הזה. זה טעם. זה טעם? כן. תראה, חכה שנייה, תראה, זה טעם. אתה יכול לא להאמין. מבחינתי ככה זה. לא, ברור, אני מכבד דעות. כן, לא ידעתי שככה זה עובד, פשוט ככה אני הרגשתי. זאת אומרת, זה לא שאמרו לי שככה זה צריך לעבוד. כן. וככה זה ככה, זה לא משהו פסיכולוגי תרד עליי. זה אמרו לי שהטוב לחזור לשם המקורית, חזרתי לשם המקורית. תוך כדי. לא האמנת עד אז? לא ידעתי מה זה בכלל, כאילו, זה כדאי, לא כדאי. זה מישהו שאני מכיר, כדאי, שזה מאוד טוב, דווקא לא מישהו דתי.
עשיתי את זה. תודה להם. באמת, וזה רק נתן לי רק עוד כלים לקנות את מה, כן, לא סתם יש לי בן אדם שאפשר לחקור על זה גם, דבר שהוא מאוד טוב לחקירה. שמות? הוא טוב לחקור את זה. סבבה. זה אופק כזה, לא קצוץ מדי. מצוין? הוצאת קדימה קצת שדיך? לא. זה מספיק לך ככה? כן. יש לך כמה סאונד כאלה יוצאות החוצה. מצוין. אתה רוצה להוציא אותם? לא, מצוין. רגע. וואו. אבל צריך לשטוף את זה עכשיו. אוקיי. אתה רואה את כל זה? אפשר לומר את זה. לא, זה מצוין. כן? ככה אתה אוהב את זה? סיימת את זה? בווידאו. את הכל? הכל. אתה לא יודע איפה... למה לא? של היוונים. בפייסבוק. נו, אני אוסיף אותך. לפני 8 שנים. השם שלי בעברית. אתה בעברית? כן. משה. כן. משה דבוש. סבבה. תראה אותי מישהו אחר. זה פייסבוק. זה נראה כמו זה מנהל בנק. מנהל לינקון. בוס של זה? כמו שטוב חתרות ידי? תעמוד? אבא שלך כבר קבע תור בן 50. אני יודע, כן. טוב, צריך בגוף שלם. כל הסרט. מה? ראו. אז אולי אתה לנו להביא לכם? זה עדיין מצלם. וואו. כן, זה ב-HD. HD. יש מה שהוא דיבר, תכניס גם צלם? צלם! הקלטת אותו? הקלטנו אותו, זה עולה לפייסבוק. עכשיו גמרנו. אכלת אותה. זה בווידאו. חופשי כפרה, חופשי. בכיף. עכשיו יבואו לך בטענות איך הפייסבוק, אחי. אין לי פייסבוק. מדינות נפלו, מדינות בפייסבוק, אחי. יש לי בעיה עם פייסבוק. אם מה? אני למה? אכנס לפייסבוק, אני ארשים את עצמי לפייסבוק. אתה רוצה עוד... אתה יודע כמה חברים יש לי? רוצה עוד מהם? כן, תודה. 9,000 חברים יש לי. זה לא אותי לשנייה, אתה מבין בזה? מה רבי שאתה? לא, השניות האלה. מישהו רוצה אותי? יש לו את הטלפון שלי. מעניין אותי מה זה עשה, מה הוא עשה, זה. אני רואה את אשתי, אני רואה את הילד שלי בפייסבוק. יש לו פייסבוק, לילדה שלי הקטנה יש פייסבוק. נו, מה אתה רוצה? מה אותך? לא, אני רואה את הילד שלי בפייסבוק עם החבר, יאללה. יש לך גדי? לא. יש לך רונן, בטח.